אוקיי חבר'ה, מה קורה? כאן מאור מהסרטון של ה-FNF ואני יודע שלא באמת הגעתי למטרה שלי שזה בעצם 10 סאבים ו1,000 לייקים, אבל חשיפת פנים, ככה אני נראה במציאות. הנה, עכשיו אתם רואים אותי. כן, הנה, ככה אני נראה בלי משקפיים. יופי. תקשיבו, אני עכשיו הולך לעשות לנו כאן אנבוקסינג של מוצרים זה שקנו עכשיו להולדת, כי יש לי עוד 5 ימים וחזרתי היום עם משפחה מורחבת. בואו נראה, אני מפעיל לנו כאן סטטוס גם. אוי, הצעה השני אני אשים את זה. הנה, אני מפעיל פה סטטוס מוואטסאפ, אני מתחיל שנייה. אוקיי, בואו נראה. אוי, כן, יופי. מצלמה. היי טרס, מה קורה? עכשיו, אוקיי, חבר'ה, עכשיו אני אעשה אנבוקסינג. אני גם בסרטון יוטיוב, אז אני מתנהג כאילו אני בכלל מצלם עכשיו לי, אז אני אשים פה את הטלפון. נו, אני מקווה שזה תצליח כמו לעשות פה. טוב, אז קודם כל יש לי כאן את זה שנראה שזה אמור להיות פד לעכבר. אני לא אשקר, אני כבר ראיתי את מה שיש לי בפנים, אני לא בדיוק יודע אבל מה אמור להיות בפנים. אני כבר הורדתי את הניילון כי חשבתי שאני אעשה את האנבוקסינג באוטו. אוקיי, אז בואו נראה. עכשיו אני אוריד כאן את זה ונראה מה יש בפנים. חכו, זה יכול לקחת קצת זמן. תריצו את זה קדימה פשוט אם אתם רוצים. כי אני פשוט, אני עדיין לא יודע איך עורכים, אני עדיין לא יודע איך עושים הדברים, את קסם העריכה בעצם. אז אני פשוט צריך, אאוץ'. זה כאן, אני צריך לעשות את הכל מול המצלמה. אני מצטער שאתם צריכים לראות את זה, מי שלא מריץ קדימה. הנה, יופי. טוב, סיימתי לזה. רגע, סטטוס זה. המשך סטטוס, כן. יאללה. אוקיי, אז בואו נוציא את מה שיש בפנים. בואו נראה את זה. אוקיי, אני כבר רואה את זה. זה של אינטרנט המקורי. אל תגידו שזה סתם זיוף. what the fuck. נראה שאני אמור לשים על זה גם את המקלדת שלי, חוץ מזה שזה פד לעכבר. תסתכלו כמה זה ארוך פשוט. תראו, תסתכלו. זה הרבה. תסתכלו כמה. אני נשמע שזה כמעט באור של כל השולחן שלי, שאני עכשיו מצלם עליו. טוב, כן. אז זה אני אזרוק למיטה שלי שנייה. אוקיי, בואו להמשיך. והדבר הבא, אני חוזרת לא להוציא אם זה בטעות קצת רוליישן, שכבר לא שכנו לי, אז שנייה אני פשוט אעשה משהו אחר, יאללה. כי פשוט הביאו לי גם ברכות שמה, זה היה יום הולדת, קיבלתי את זה ליום הולדת. כן, זה מקורי, אל תגידו שזה לא מקורי. אני יודע שזה מפתיע שילד בגילי, כי אני בן 10, אני חוגג היום. אני יודעת שזה מפתיע שילד בגילי כבר זה. כבר, איך קוראים לזה? נו, שנייה, סטטוס חדש. כן, ממשיכים סטטוס, זה כיף. אני יודעת שזה מפתיע שילד בגילי, הוא כבר מקבל דמות ריין בזה, שהם מקוריים. אבל אין מה לעשות, ככה חיים עובדים, יש ילדים שמקבלים ויש ילדים שלא. הנה יש לי פה חור קטן בניילון, רואים? קיבלתי חור קטן בניילון, אז אני אשתמש בו. רגע עוד סטטוס, הנה, אני התחלתי אותו כבר. יופי, בוא נפתח, טוב. וואי, קשה לצלם סטטוס וסרטון ליוטיוב באותו זמן מסתבר. אל תתייחסו למילים שאני אומר, אני ממציא מילים, בסדר? אני לפעמים ילד מוזר, מסתער וזה. סליחה.
אוקיי, הנה, יש כאן שוב בום תקקי הזה, שייקח לי קצת זמן להוריד, אז תריצו קדימה. ובסטטוס אני חושב שכדי שפשוט תעבירו לסטטוס הבא, נראה לי שם שבסטטוס, כי פשוט... אני כן, עצרתי את הסטטוס, אבל זה באמת קשה, אני הולך שנייה להביא מספרים, יודעים מה שנייה, אני כבר... אני עדיין בסטטוס, אל תתייחסו אליי, אני רק חזרה עליי. חזרתי? אני פה. אוי, הטלפון נחבא לי. חולה שזה שם מרק. יופי. נו, באמת. אוקיי, יאללה. המשך סטטוס. יש לי פה עכשיו מספרים, אני מקווה שזה הולך לעזור לי. אז אני כבר פתחתי את הסטטוס החדש. אוקיי, בואו נראה. ויש. כן, הצליח. עכשיו רק צד שני גם. איזה כיף לי שיש משפחה כזאת שנותנת לי אותנו כאלה שלוות, באמת. הייתם מתאים להיות חלק מהמשפחה שלי. מבטיח. אוקיי, בוא נראה. אז הנה הרידה, כאילו מבחוץ, הנה מה שמקיף את זה. הנה שנייה, אני אראה את זה מרחוק. וכן, זה פשוט היה בפנייה רק את עצמה. והנה פה כמובן גם איתי. אז בואו ניקח אותה. ובואו נתחיל לפתוח. הנה, יופי, ככה. הנה, יש כאן, תראו, יש כאן כזה משולשים פה למעלה, שאני צריך לקחת אותם ככה, מישהו יהיה בעצם מוצרי אינדקס שהוא יהיה כליטל. הנה, בואו נראה, יש פה מכתב בפנים אני רואה. הנה, זה נפל למטה עכשיו. הנה, זה מאינדה. אז מה קורה חברים, כאן איתן תלם אינדה גיים, אני רוצה אישית להודות לכם שבחרתם במותג הגיימינג בתור אוזניות הגיימינג החדשות שלכם, תתחדשו. כמובן אל תשכחו להצטלם איתנו, ואם במקרה תשתפו באינסטגרם, תתייגו אותי עידן תלם. אוי, שנייה, הסטטוס. סליחה בסטטוסים. לא משנה, אני לא עושה את זה לסטטוס, יודעים מה? סטטוס לא קיבל את זה. מאיפה הייתי? כן. אם תתייגו אותי, יש תגי עידן תלם למי שרוצה לדעת. כאילו אני הופכת את מי שרוצה לדעת כי זה בסרטון. כדי לשערב אתכם עם אותיות בעצמי. ידע שאהבתם ואפילו אשתף אתכם בעמוד שלי, אז קדימה תרימו את ספוג האוזניות כדי לקחת את כל האביזרים הנלווים ותתחילו לשחק. עידן תלם אינדה גיים, יופי, הנה יש כאן גם חתימה שלו למטה, אז אל תגידו שזה לא מקורי, סבבה. הנה וזה מאחורה. אוקיי, ויש כאן גם את זה, בואו נראה רגע מה זה, שום דבר. רגע, זה מדבקות של אינדה. אחי, אני לא מאמין, זה מדבקות, נשבע לכם. זה מדבקות, תסתכלו, זה מדבקה. אתם רואים? לא, אני לא מאמין, אחי. טוב, בואו נמשיך לפתוח. אז כן, מי שלא זוכר עשינו ככה, ופתחנו. אני אשכיב את זה ככה, אני חושב שזה יכול לעזור לי. הנה, ועכשיו אני לוקח את זה ועושה ככה. ובואו נתחיל. אוזניות אינדה מקוריות, אח שלי.
הנה, כאן מגבירים את הווליום, כן זה מוגבר עד הסוף, הגיוני סך הכל. מה זה? אוקיי, יש כאן כפתור שאיתו מפעילים את הרמקול של האוזניות אני מניח, אבל איפה הרמקול בעצם? לא משנה, אחר כך נראה. לא, זה עושה כאילו שזה לא ישמיע כלום אני מניח. טוב, בוא, קיצר, יש כאן כל מיני דברים לעשות איתם, אני לא רואה כאן אבל את הכפתור הדלקה, מוזר. יכול להיות שזה בכלל הכפתור הדלקה, זה של הרמקול. אוקיי, מה עוד יש כאן? יש כאן בפנים את זה. הנה, תראו. יש כאן, הנה, זה הרמקול של אוזניות, כן, סבבה. בואו נשים את זה, רק בואו נראה איפה אני אשים את זה ואיפה. הנה, רמקול. הנה, תראו. ככה זה נראה עליי. רגע, שנייה, אני צריכה להרכיב את זה. הנה האוזניות, יש כאן טרמקול, ככה זה נראה עליי. אוקיי, בוא נראה מה עוד יש בפנים. מה זה? יש כאן משהו, בוא נראה מה זה עושה. יש כאן את זה, כזה קטן שלי עם זה, בוא נראה. אני לא שומע את עצמי, שנייה, אני אוריד את האוזניות שלי, שנייה, הנה. אוקיי, בוא נראה. הנה, יש כאן תיק כזה של אינדה, יש כאן אפשר להכניס דברים פשוט. הנה, וזה התיקים האלה, של ככה. זה תיק די קטן האמת. אבל עדיין, תודה, אם תרשו להסתכל בזה. בוא נראה. איזה כיף שיש לי משפחה כזאת מפנקת באמת. אני חייב לתת להם כל זה קרדיט. אוי, זה משהו שמפריע. זה מסך שלי, שהייתי צריך אותו כי הלפטופ שלי נהרס, ועכשיו הוא גם לא מסוגל לשדר HD לנועד, אני כבר לא צריך את המסך הזה. אוקיי, בוא נראה. אוקיי, יש כאן מדריכים, כנראה אם זה רואים איך משתמשים זה אוזניות אני מניח. הנה, אם אתה פה איכשהו, פה בסרטון צופה, אני רוצה שתכתוב לי בתגובות מה כל דבר עושה פה, אני באמת לא בדיוק מבין מה אני עושה. מה את רוצה? אתה בא להתחיל את הסרט, אני מחכה לך 4 שעות. איזה 4 שעות? אני מחכה לך מלא זמן, אתה יכול לבוא כבר? רוני, שנייה, אני אמצא להם סרטון עושה אנבוקסינג. טוב, אז אני מתחילה בינתיים. שימה שבא לך, אני כוח עלייך כבר. יש כאן משהו, אני לא יודע למה אני צריך את זה על פה, בפנים כאילו. רגע, נראה לי שאני יכול לפתוח את זה. לא, לא משנה, כן, אני פשוט צריך להוציא את זה מכאן אני מניח. אם אתה פה בוא שתגיד לי אם זה בסדר מה שעשיתי הרגע. בוא נראה. כאילו זה שהוצאתי את זה פה, את הסקוץ' מהמקום, כי זה היה מחובר פנימה. עם איזה משהו כזה. טוב. אז מה זה? אני מניח שעם זה אני מחברת אוזניות לדברים. לא ככה מתאימים. זה מתאים. מה זה? ככה אני מניח שמחברים את האוזניות לדברים. ומה זה? גם זה אני לא יודע מה. בוא נפתח את הסקוט שנייה ויוציא גם אותו. אני מקווה שזה בסדר. יאללה. אוקיי, צ'אט, מי שלא זוכר, קוראים לי מאור. תרשמו דאבל מאור בתגובות, אוקיי? אם אנחנו מגיעים ל10 תגובות, אז אני בסרטון הבא אני אעשה לייב, ואני אשאל אתכם איזה משחקים לשחק, ממה שיש לי, ואני אשחק במה שאתם תרצו. באמת חבל. כאילו, אני מקווה שיוטיוב ייתנו לי את האפשרות הזאת של לייב.
אז כן, 50 תגובות, אז 50 תגובות בשביל לייב שאני משחק במה שבא לכם, אוקיי? אני אתן סקרים של משחקים שאני מאוד אוהב לשחק בהם, ומה שיקבל הכי הרבה אני אשחק בו, סבבה? טוב, בוא נראה. אז יש כאן את זה גם, תקבל את זה, בוא נראה מה זה אמור להיות. נראה לי שעם זה גם עם זה אפשר לחבר את האוזניות. טוב, באמת, אם למישהו יש אוזניות אינטר והוא יודע איך משתמשים בזה, שיעזור לי בתגובות. אני לא רואה כאן עוד דברים בפנים, נכון? כן, נראה לי שאין עוד דברים. מה זה? עדיין לא הבנתי. בוא נראה. בוא נראה. אין לי באמת מה זה אמור להיות, ואם זה אמור להתחבר ביחד. טוב, חבר'ה, השולחן שלי די מלא בדברים עכשיו. מהאנבוקסינג שלי. לא מאמין שהבאתי מספריים מהמטבח בשביל לפתוח את זה. אבל כן. רגע, למה זה מחובר פה? דיסקונט כמוזר שאיתו בטעות התקבלתי למועצת תלמידים, וזה סתם חרא. טוב, יאללה ביי בינתיים. טוב חבר'ה, אני הייתי אתם הייתם אתם, ועד פעם הבאה, יאללה ביי.